אז מה קורה חברים? כאן תקלידון והיום אני אשחק פורטנייט, יחליף טיפה נושאים שאני זה. ופה היה לי איי מטורף, לא יודע איך זה לא הגיע לשם, ועכשיו עומד להיות לי אם חרגול, כמו שסייקניק אומר. טוב, פה כדאי לכם לדלג על הקטעים האלו. ופה היה לי כבר, התחיל להיות להם יותר טוב. פה נהייתי טרייארד, התחלתי לפרוץ אנשים. רק אומר, מי שהיה איתי בוט, אני עשיתי 4 קילים בינתיים, אתם יכולים לראות. וכן, זה מעצבן. ופה קיבלתי פול קטן, אבל כל שילד וחיים חשובים, כי זה עוד זה טרייארדים כאילו. ופה אני לא יודע לדבר עברית. ופה עשיתי בכוונה בלי מסך ירוק כדי לא להפריע לכם לראות איפה אני ואיפה חבר שלי יותר לי. ופה עכשיו תראו, פה הפכתי לפרו, לא יודע איך, מה נכנסתי בי, אבל לא השתמשתי בדאבל פאמפ נכון. ואתם רואים שאני לא כל כך בונה, כי אני לא כל כך טוב בלבנות, אבל יש לי עוד טוב. נראה לי שהוא בוט. פה השיח הרס לי, ופה מישהו גנב לי את הקיל, לא יודע מאיפה. ועכשיו אני אקלוט מאיפה עוד 5, 4, 3, 2, יורים עליי, מתחיל לפרוץ אותם, לא קולט שזה אנשים טובים. ופה אתם ראיתם איך אני בניתי, ופה זה לא נראה לי. ועכשיו אני מתאים את הדאבל פאמפ, אבל פה שואלים פעם לא משתמש בדאבל פאמפ, נכון. תראו, עכשיו תראו איפה חבר שלי מתאמן. תראו, די, אחי. תקשיבו, מה אני רואה? הוא עם ריבולבר, מסתתר מאחורי העט. עכשיו תראו, אתם יודעים לראות עליו, אני פשוט מתעלם מזה. נכון, הוא משוגע. ופה אם כבר אתם צופים בזה, לכו שימו CYC או סיד בחנות, זה ממש כאילו אולי זה יחזיר את סייקניק ונברסיט, למרות שסייקניק עכשיו פרש, אז זה לא כל כך יחזיר אותו, אבל נברסיט אולי זה יחזיר אותו. אז אם אתם אוהבים אותם, שימו או CYC או סיד. ואם יש לכם חבר שיש לו קוד, שימו את זה, כי זה ממש עוזר להם, הם מקבלים את זה טוב. אני לא יודע איך עושים קוד, אם מישהו רוצה לעזור לי, שיעזור לי, אני אעשה קוד, בבקשה. ופה הפכתי להיות, לא יודע, היה ביומץ פתאום, לחצתי בטילטד. רציתי לראות עד כמה המקום הזה מפחיד. פה נחתתי על תיבה וספלש, פה בטעות כתבתי את התיבה וכאילו איזה מזלית אני מקבל פיק וסנאפ. ותאמרו לי איך זה לא פגע בו, כאילו מה? רק אומר, היה לידו נראה לי טקטיקל סגול. אם אתם תחזרו אחורה ותראו, נראה לי היה לידו. לא יודע, אבל נראה לי שהיה לידו, ואז הוא פשוט ברח כי הוא ראה שאני יורה עליו. ופה סתם הייתי מטומטם.
התחלתי לחטוף את המקום בלי שיראו בכוונה, כי זה כאילו, זה קצת... פה אני לא יודע מה קרה לי, פשוט פה לא פתחתי את התיבה, גדלתי כדי לפצות אותו, שייכנס, רציתי, זה מה שרציתי, ואז פתחתי, כאילו, לא ידעתי, אני מטומטם, ואז ראיתי שזה, כאילו, אני ויתרתי לו, כי ראיתי שזה דיפולט, ואז פשוט ויתרתי, ואז פשוט ראיתי שהוא טוב, אז לא הספקתי להילחם נגדו, אז זה מה שקרה כאן. ואם אתם כבר פה, בבקשה שימו סאב ולייק, זה ממש יעזור לי, אני רוצה להגיע ל-500 סאבים עד סוף השנה. בבקשה, אם אתם אוהבים סרטוני פורטנייט, אני אמשיך אם אתם רוצים. ופה זה משחק שאני לא יודע להסביר אותו בין טוב לגרוע, אני אסביר אותו בערך גרוע. כאילו, בין גרוע לבסדר. פה אני נחתתי כבר במקום הקבוע שלי, רציתי ללחוץ כאילו, מי שאיתי לא רוצה, ואז בסוף לא יודע, כאילו לא ידעתי מה אני נחת איפה, ואז נראה לי, בסוף החלטתי לנחות במקום הקבוע שלי, איפה שהכחול שאני סימנתי. זה מקום קטן, אבל אל תחשבו, יש בו 6 אנשים בודים תמיד. כדאי לכם לנחות שם, ופה אני מראה לכם את הכישרונות שלי, איזה מגניב אני יודע לרקוד יותר טוב מכם, על מה מתערבים. בואו קבלו לי ריקודים. ומי שרוצה לשחק פורטנייט, שיכתוב לי בתגובות את השם שלו. ופה אני כבר לא אחזור לכם כמעט, וזהו.